בבקשה, תבשלו בשבילי ג'לי בבקבוק. נעשה. וואי וואי, אני אף פעם בחיים לא ראיתי דבר כזה. אנחנו נעשה הכל. בואו נראה מה יש לי. קולה, זה מה שאני צריכה. תראו איך אני יכולה לעשות. אני אוהבת קולה. ועם בלי ידיים. מגניב. טעים. או לא, לא. לא, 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 בבקשה, אל תעשי את זה. תעזרו לנו. וואי, אני נופלת. מרגישה רע. סליחה, אני לא ציפיתי לזה. טוב, הגיע הזמן לשים סקיטלס. אני חושבת שתינוקת תאהוב את זה. וואי, ויש לי סירופ מייפל. טוב, גם את זה אני מוסיפה. יותר מתוק, יותר טוב. אני סוגרת ומערבב את הכל. ככה. מה? זה דביק? או לא? מה אני אעשה? בבקשה, תעזרו לי. וואי, אני לא יכולה לפתוח עוד קצת. את בסדר, מתוקה שלי? כן, כן, הכל טוב. או לא? מה זה? מה זה עם הציפורניים שלי? טוב, אבל עכשיו אפשר לפתוח את הבקבוק. חבל. אוקיי, זה גם קורה. האמת שהכי חשוב זה להכיל את המתוקה שלנו. בואו נראה. מושלם. בסבתא, בבקשה, תתעררי. תראי מה אני עשיתי. אני חושבת שהגזם קצת. טוב יותר לקחת דבש או ג'ם או ריבה. לא, אני בוחרת דבש. מתוקה שלי, אני כבר עפה. טוב, אני הולכת להקפיא את הדבש הזה וזהו. פשוט דבש. וככה את רוצה לעשות משהו בשביל המתוקה שלך? טוב, אני לוקחת קולה כמו שהיא ביקשה. גם שף יכולה לבשל משהו מעניין. אני שמה את קולה לתוך המחבת ומוסיפה את המרמלדה. וכדי לקבל צ'לי, אני צריכה ג'לטין. אני חושבת שהוא תמיד איתי. עכשיו צריך להרבף הכל כמו שצריך. ולשים שוב לתוך הבקבוק. ככה יותר נוח. וואי, איזה יופי, ג'לי כמעט מוכן. וזה נראה כל כך מעורר ציבון, אני אוהבת את זה. עכשיו אפשר להקפיא. הנה, זה משהו אני עשיתי בדקות האחרונות. סופר פריז, הוא עובד נהדר. וואו, בראבו, שף. קל, תודה רבה. אתם חושבות שזה מושלם? אני מסכימה. בבקשה, גם אל תשכחי על הדבש שלך. כן, כן, נכון, הוא גם מוכן. וואי, אוי, זה כל כך קר. קר לי, אני לא מרגישה את הידיים. וואי, יכולה לחמם אותם? כן, זה יצא. יפה, סבתא בסדר. מתוקה, תקבלי ג'לי. וואי, יש כאן כל כך הרבה, ממה להתחיל? זה כל כך חמוד. אתה ראשון, דובי דובי. מה הבאת בשבילי? בוא נראה. יש כאן ג'לי מדבש? זה אמור להיות מתוק וטעים? כן, זה יצא לא רע. נכון. וואו. הנה, יש כאן קולה שאני אוהבת. מה יש בפנים? מעניין. אני רוצה לטעום. מה? זה כל כך כבד לי, אבל זה נראה כל כך מעורר ציבון. וואו, מגניב, אני אוהבת את זה. זה טעים מאוד. תודה רבה, שף. מה יש עוד? נכון, יש כאן ג'לי מהאחות שלי. כן, אני רואה ממתקים. זה כל כך יפה. פשוט אלוהי. ים ים ים. נהדר. יש כאן ג'לי הכי טוב שאני אכלתי. הנה הניצחון. איך, איך זה? יש, תודה רבה מתוקה שלי. אני אוהבת אותך מתוקה. טוב, הנה, אני רוצה מנה הבאה. בפלים. כן, קירה טובה. מה? בסדר. וואי, אני לא יודעת איך לבשל בפלים. טוב, בשביל בצק אנחנו צריכים לקחת ביצים, קמח ושמן. עכשיו אני מוסיפה סוכר וחלב. נהדר. איפה? עכשיו אני ארבף הכל כמו שצריך. אני כל כך מהירה שאף אחד לא יכול לתפוס אותי. וואי, זה נכון. תראי, תראי מה אני עושה. וואי, סבתא, זה נהדר.
הסקטה הזו. טוב יותר לקחת מיקסר, והנה כוח מגניב. עכשיו יש לי רעיון נהדר, אני מקווה שמתוקה שלנו תאהוב אותה. אני אעשה בשבילה ופלים עם כל מיני צבעים. יש כאן בצק, ורוד, צהוב. לא, את לא תעשי ואת לא תקבלי ניצחון. עוד נראה. וואי, למה אתם עובדים כל כך קשה? יפה, אני יכולה להוסיף נוטלה ואז יהיה ניצחון. סבתא ושם לא מבינים כלום באוכל, וכולם אוהבים ממרח שוקולד. הנה, אני כבר מכינה את הוואפל שלי. וואי, זה חם מאוד, אבל כל כך רכי. יו, הייתי רוצה לאכול את זה בעצמי. מגניב. אני גאונית. זה טעים מאוד. ים ים. וואי, מה עם התינוקת? אי אפשר ככה. נו, זה בסדר, זה קורה. עכשיו אני יכולה לעשות עוד. טוב, אל תאכלי שוב. טוב שאצל סבתא הכל נהדר. וואי, זה מריח כל כך טוב. ניצחון אצלי. לא, בטח שלא. הוואפל שלי יותר יפה. וואי, אתם לא יכולים לנצח את סבתא אף פעם בחיים. לא, לא, לא. אל... מה זה? הוואפלים האלה כל כך טעימים. סליחה, סליחה, תינוקת, אבל אני לא יכולה לעצור. סליחה, סליחה, מה? אבל יש לנו את דרכן. נכון, אני, מה איתי? אני אעשה עוד. אתם רואים? אופס, איפה בצק? או לא, זה נגמר. איך? איך זה קרה? מה אני אעשה? נכון, יש לי רעיון. יש לי איטריות ו... אני יכולה לבשל ופל? מי זה? הנה, צריך לשפוך מים ולחכות קצת. ואיטריות יהיו מוכנות. ומה שנשאר זה לשים את זה לתוך המחבת ופל. ככה, ומחכים. ובזמן הזה אני יכולה לסיים לאכול. זה כל כך טעים. וואי, תפסיקי לאכול, טוב, הוואפל שלי מוכן. זה יפה. טוב, אני יכולה לחתוך אותה ויקבל קשת. והנה, יש כאן עננים. טוב, אני אקשת את זה בעזרת הזילוף. טוב, זה יצא באמת יפה מאוד, אבל אצל סבתא יש סוד משלה. יש כאן גלידה בסקין רובינס. הנה, היא בטח תאהוב את זה. יופי! וטעים. וגם זה בריא מאוד. מעניין, סבתא כל כך מגניבה? גם אני צריכה לעשות משהו מגניב. טוב, מה אפשר לעשות עם ופל? אני יכולה להוסיף גבינה. לא קורה הרבה גבינה. צריך להוסיף עוד. אצ'י! וואי, זה נכנס לתוך האף שלי, מגרגר. את בסדר? את מלוכלכת. וואי, את צריכה להיות יותר זריזה. כן, זה קורה. וואי, תראו, עכשיו הכל נקי, וכאן אני יכולה ללקק כל כך טעים. וואי, איפה נימוסים? אתם רוצים לטעום? לא, תודה. בסדר, אנחנו מוכנים. ופל מאטריות? זה איזה דופן? מעניין, אף פעם בחיים לא אוכלתי דבר כזה. פריך? פריך. אבל לא טעים. סיב, אני לא רוצה את זה. מה? הנה. וואו, יש כאן ופל קשת. זה נראה כל כך יפה. בוא ניטום. וואי, זה לא רע, אני אוהבת את זה. נהדר. וואי, ומה זה? ופל עם גלידה של לוף מושלם. ויש כאן תותים. יש לי ריר. יופי. כן, זה משהו מושלם. אני רוצה לאכול הכל. סבתא, את ניצחת. מזל טוב. יש. אין בעיה, קבענו. אני אוהבת את העבודה שלי. אפשר לשבת בשקט כל היום ואפשר ללמוד להילחם בקטנה. אני אהיה כמו צף נינג'ה. צהריים טובים, באתי לבדוק אותך. כדי להתחיל, תראי לי מה יש בתוך המזוודה.
לא, אנחנו לא צריכים רופאים כאלה. לכי. אני עדיין צריכה לעשות בדיקה. אוקיי, אם את לא רוצה לתת לי כניסה לכלא, אז אני צריכה לבדוק אותך. בעזרת חוקן הזה, תורידי את המכנסיים. את יודעת? לא, כדי שצבדיקי את האסיר, הוא נראה חולה. הנה הוא דוקטור, צבדיקי אותו. מה? נכון, כן, הבטן שלי כואבת מאוד. אני חושבת שהוא באמת חולה, אני לא אפריע לכם. חוקן, הוא עניין אישי. תראה, אנדי, הבאתי לך את החבר שלך. אני מקווה שלא התבלבלתי בשום דבר. איך זה? זה החבר שלך? חבר? לא, זה חתול. והחבר שלי... טוב, אז אני התבלבלתי. אבל אל תדאג, אני אחזור. תבוא, אבל עכשיו את צריכה ללכת. אני אלרגי לחתולים. אל תפחד, יש לי מזרק עם התרופה הנכונה. עכשיו אני אתן לך זריחה ושום אלרגיה לא מפחידה. לא, אין צורך בזריקה. עדיף לרוץ אחרי החתלתול. או שהוא הסגיר את עצמו עכשיו, אני אהיה בסדר. ארוחת הצהריים, פעימה מחכה לי עכשיו. מאיפה החתול? איך היא נכנסה לבניין? לא רע. חתלתול, אני מצטערת, אבל אני חייבת לעייף אותך. לך מפה. אוי אוי, נראה שמצאו אותנו. לפני שהגברת השוטרת תתעורר, אנחנו חייבים לרוץ. העיקר הוא לשנות את הלבוש בפעם הבאה. היי, באתי לנקות. תנו לי ללכת. לא, אני צריכה לבדוק אותך קודם. אולי יש לך משהו מסוכן או לא חוקי? אל תהיי מצחיקה, אני רק מנקה. רוצה קיטקאט? יש לי. או, תודה רבה. אבל אל תחשבי ששוקולד חשוב לי יותר מהעבודה. תראי לי מה שיש בדלי. בדלי? אין שם שום דבר? מה לעשות? מה את רוצה ממני? יש לי עוד 10 ביצים כמובן. אז אל תפריעי לי לנקות. מה קורה? בסדר, תנקי. לפחות זה יהיה נקי יותר. יש, תודה. אנזי, הבאתי את החבר שלך. מצאתי את כולם. 3, אבל הוא רק 1. אין מצב. מצאתי 3 דגי זהב. דק? מי בכלל קורא לדגים חבר'ה? זה לא הוא. חבר שלי? לא, שקט. השוטרת באה, תחביא את הדגים. להחביא, אבל מה לעשות איתם? ליאן, טוב, יודע. לשירוצים. יש שם מים, מה שאומר שהדגים היו בריאים. אני מקווה שהיא לא תחשוד בשום דבר. מה קורה כאן? למה כל המים על הרצפה? למה את כאן? אני רוצה ללכת לשירוצים. אופס, אז אנחנו עוזבים את הבניין בדחיפות. אני מקווה שג'יין תוכל למצוא את החבר שלי. אני מרגיש רע מאוד. אני מתגעגע לכלבלב. אני מקווה שהכל בסדר איתו. שלום, שמי ג'רי. באתי לבדוק את הטכניקה שלכם. הנה המזוודה שלי, תבדקו. הכל נראה בסדר, אני יכולה לתת לך ללכת, תיכנס למרות, עצור, יכול להסתכל את הכיסא שלי? הוא נשבר, אני לא יכולה לשבת על זה. כיסא? כן, זה קורה, לעצם קרובות. זה פשוט, אני צריך לקחת את הנייר דבק. נייר דבק? כן. תיכנס, שוב הזמינו את המאסטר הזול ביותר. תיכנס, יש לנו בעיה עם אור. לא. יכול להכניס את הנורה הזאת. בשבילי זה כלום. אוקיי. עכשיו צריך להבין איך להגיע לאנדי. נכון, כדי לעשות את זה צריך לחפור את החור הענק בקיר. הטיש יעזור לי עם זה. כן, הקירות בכלא חזקים יותר מכל המקומות אחרים, אבל זה לא נורא. יש לי מקדחה. מה זה? נראה שנשארו רק צעדים קיצוניים. עכשיו זה יעבוד. מה קורה שם? אל תדאגי, צריך להכניס נורה ככה. סוף סוף אנדי יראה את החבר שלו. איפה החבר שלי?
הוא לא יעבור את החור הזה. מה? זה הר בראש. What? מה קרה? מאיפה הר בראש בקיר? צריך לרוץ לפני שזה לא מאוחר יותר. ערב טוב, תפסתי פושע מסוכן. זה חמוס גנב, אמור לשים אותו לדם. וואו, כולם ניסו לתפוס אותו. תיכנס, אתה שם. איפה הבננה שלי? מה קורה שם? ג'יין, הבאת את החבר שלי? כן, הנה הוא. טוב לראות את החבר שלך? חבר? אבל זה החמוס. הם מפחידים, זה לא החבר שלי. נמאס לי, אני מסכנה, חיות מסכנות. טוב, מה קורה פה? רק רגע. את לא שוטרת. אני צריכה לפתור את הבעיה בדרך החוקית. היי, איפה כל הנשק שלי? נראה שהחמוס הזה יודע מה הוא עושה. מה זה? זה מכוער. חייבים ללכת. סליחה, אבל אנחנו יוצאים מפה. עצור, אני אתפוס אתכם. לא, את לא. אני לא אתן לך. אתה יודע מה? אני לא אתן לך אוכל. הנה בננה, זה אתה תאכל היום. בתיאבון. תני לי להיכנס, הבאתי אוכל לאסיר. אני מקווה שאין חיות בפנים. הייתה אחת עם החמוס לא מזמן. באמת? אילו חיות יכולים להיות במזון? זה לא נכון. מסכימה, אני יכולה לקבל את הכנפיים? כל כך רעבה? בטח, בתיאבון. תודה, סוף סוף יכולה... יואו. סוף סוף יכולה לאכול בצורה נורמלית. טוב טוב, מאיפה הצמר? אני חושבת שהבנתי. אנדי, זה אני, ג'יין. הבאתי את החבר שלך. באמת? סוף סוף. נמאס לי לחכות. ניסיתי לתפוס אותו במשך שעתיים. חבר שלך כל כך מהיר וזריז? זה לא חבר שלי, זה ארנף. שקט, המשטרה מגיע. הבנתי, שוב עד ושוב עם החיות. מה? אילו חיות? מתחת למכסה הם שם. אין שם אף אחד, את לא תוכיחי את זה. אין מצב, בטוח יש איזשהו חיה בפנים. ראיתי את הצמר על הכנפיים. תראי, אין אף אחד, את כבר מדמיינת. לא, אני אמצא אותו. אני יודעת שאת מסתירה אותו איפשהו. על מה אתם מדברים? לא ראיתי כלום, פשוט נתנו לי אוכל. כל הכבוד לארנך. פץ מתחת הכובע. עצור, לאן את הולכת? תראי, באתי לראות את אנדי, אני אשתו. יש לנו משפחה וילד קטן, אני יכולה להיכנס? צינוק מתגעגע. צינוק, אין בעיה, תיכנסו. אנדי לא אמר שום דבר על המשפחתו. אנדי, היי, זה אני. ואני חושבת שהפעם הבאתי את החבר שלך. למה לא אמרת לי שהחבר הוא כלב? חבר, סוף סוף אתה איתי, התגעגעתי אליך, תני לי אותו. רגע, הוא שמן, הוא לא נכנס לרשת? קחי אותו, הוא בורח. אוהבת נקניקיות. מה קרה שוב? מדוע המשטרה הפכה לגן חיות? היי, כלב, לאן אתה הולך? הורגים, תצילו, תקפו. נראה שזו הזדמנות לשחרר את אנזי. המפתחות כאן. את יכולה לשחרר אותי? כן, דקה. אתה תהיה חופשי. רק אמצא את המפתח, נכון? נראה שאני יודעת איך להרגיע את החיה הזאת. רוצה נקניקייה? ידעתי שרוצה. עכשיו בוא נלך. גם אתה תלך לתא. טוב טוב, מה עושים כאן? כלום, אני בכלל רק עומדת. חבר, אתה תהיה עם האדון עכשיו.
עולם צריך לשבת יחד בדם. יש, חבר, סוף סוף אנחנו ביחד. ואני יכולה ללכת הביתה. לא, הצלחת להפוך את הכלא לגן חיות בזמן האחרון. גם תשבי בכלא קצת. עכשיו לא תהיו עצובים. ואני הולכת לאכול ארוחת הצהריים. צפוף, אבל לא בריף. אני רוצה קוקטייל. הכל יהיה מוכן עכשיו. טוב, בסדר, אני אנסה. אני עובד טוב עם הנוזלי. הגיע הזמן להתחיל. אני ידעתי. אני צריך לקחת את כל הדברים שלי. אני אעשה סודה אמיתית. אני יודע שקוקטייל עם סודה זה טוב מאוד. ואני רוצה לראות את הפנים של קייט. וכדי לעשות טעים יותר את זה, הגיע הזמן להוסיף את המיץ של מיץ. יופי, נכון? למה אתה מסתכל כל כך? את צריכה להכין משהו. קל. אני רוצה להכין את הקוקטייל מהמרכיבים שכולם אוהבים. הנה הבסיס שלי, זה קולה, וכדי שהייתי סודה אמיתי, אני צריכה להרבב את זה. לא הגזמתי קצת. זה בגלל שאת לא יודעת כימיה ופיזיקה. זה לא מצחיק. כמעט אין לי קולה. טוב, אני מקווה שזה מספיק לי. וגם אני יכולה להוסיף במקום המקום ריק את השמנת מתוקה. שמנת מתוקה וקולה זה טעים מאוד. וגם אני אקשט את זה בכל הדברים טעימים, כמו דובים, מרמלד. כן, זה נראה מקסים. זה לא קוקטיילים, זה איזשהו דבר מוזר. עכשיו אני אראה לכם מה זה קוקטייל אמיתי. קודם כל, אני צריכה לעשות את הכדור יפה מקרח. בשביל זה אני צריכה מכשיר מסוים. וואו, באמת, מה זה? שום דבר. הנה, הקוקטייל שלי זה משהו מיוחד. זה יגדל וטעים יותר. וגם אני יכולה לקשט את זה בכל מיני זילופים. ופופ, אני אוהבת את זה. כן, זה מעורר תיאבון. לא, הקוקטייל שלי הכי טוב. הנה, הכדור מקרח מוכן. הגיע הזמן לשים את זה לתוך הכוס. עכשיו אני שמה את הקולה לשם. הנה, יש פה משהו שכולם אוהבים. וגם אני יכולה להוסיף משהו מקסים כמו אשן. וגם אני מוסיפה את המדריה. יופי! אני חושב שהקוקטייל שלי יותר טוב. ואני אוהבת את הקוקטייל שלי, אבל איך אני יכולה להוריד אותו? אני מקווה ש... כן, אני יכולה לעשות את זה. אני עוד לא נפלתי ככה בגלל שאני לקחתי את הקוקטייל. זה לא נעים בכלל. אבל צריך להגיד שזה טעים מאוד. טוב, יפה. אני רוצה לטעום את הקוקטיילים אחרים. את תדעי את זה. וואו, מה זה? זה נראה כל כך יוצא דופן. אני מקווה שזה לא רק יפה, אלא גם טעים. איחס, מה? אתה צוחק אליי, אי אפשר לאכול את זה. טוב, הפעם אתה לא מנצח. וסוזי עשתה משהו מעניין. הנה, אני צריכה לעבוד עם הפטיש, נכון? עכשיו הגיע הזמן לדום. זה כל כך טעים, יש כאן קוקה קולה, זה תמיד עובד. הנה הניצחון. 1, 2, 3, סוזי, מזל טוב. תודה רבה, קייט, אני ניסיתי בשבילך. הפעם אני רוצה לטעום את הקפקייקים. אני יכולה לעשות את זה. קפקייקים? טוב, אני אנסה. אני גם אוהבת קפקייקים, אני יכולה להכין את זה, אולי? אז תתחילו. ממה להתחיל? טוב, אני לא צריך בצק, אני לא יודע איך לעבוד עם זה. אני יכול להכין את הקפקייק במתכון כימי. וגם אני צריך לקחת את המשקפיים. אני לוקח את השני נזליות, ועכשיו יהיה משהו מבריק. מוכן, בוא נראה אם זה טעים. תני לי את זה. בבקשה, אני צריך את כל הגם. צריך לשפוך את זה לכאן,
ואז נחכה. תראו, אני רוצה להוסיף את המשהו נוזלי שוב. איזה יופי, מה קורה כאן? כל כך יפה. כן, זה עבד. אני עשיתי את הקצפת עם הדם של קוקה קולה. הנה, זה מושלם בשביל הקאפקייק שלי. עכשיו אני שם את זה כמו שצריך. וזה לא הכל. צריך להוסיף גם אבק שחור, ואז אני אעשה מהקאפקייק רגיל יצירת מופת. זה כל כך מגעיל? לא, תודה. אני רוצה להכין את הקאפקייק במתכון אמיתי. חבל שהכל לא נגמרה, אבל זה גם טוב בשבילי. אני לא צריכה את החצי של הפחית. הגיע הזמן לקסם. הנה, פחית מושלמה בשביל הקאפקייק שלי. אני שמה את הקרם לתוכה. נהדר. ועכשיו הקאפקייק שלי צריך לשים לתוך המיקרוגל. וגם לחכות. העיקר זה לשים את הזמן וטמפרטורה נכונים. גם אצלי הכל כמעט מוכן. הגיע הזמן לשים את זה על הצלחת יפה ולקשט. ואיך אני יכולה לעשות את זה בלי קרם מתוק? אבל קרם בצבע אחד זה לא מעניין. צריך להוסיף גם קרם צהוב, ואז זה יהיה כמו פרח אמיתי. נהדר. צריך רק לעשות קונטור ולהוסיף את האמוג'י שמחייך. זה יהיה יפה מאוד. הנה. בזמן הזה הקאפקייק שלי גם כמעט מוכן. הגיע הזמן לקחת את זה. וואלה, תראו איזה יופי אני עשיתי. ביסקוויט יפה מאוד. אני אקשט את זה בקרם שוקולד. כמו שאתם מבינים, זה לא הכל. למה לא להוסיף קצת מרמלד חריבו? צריך לשים את זה לכאן ולהוסיף הרבה צבעים. אז אני אקבל משהו יפה ומבריק. ואז אני צריכה להוסיף את הקש. אז זה נראה כמו קול אמיתי. קיי, תבחרי, מי מנצח? או, ממה להתחיל? אולי מכאן יש כאן קולה. מה זה? מה אני אעשה? זה קאפקייק, זה לא קולה. צריך לאכול את זה בכפית. בוא נדום. זה נראה מעניין. זה טעים מאוד. אני אוהבת את זה. כן. מה עוד? בוא נראה. יש כאן קאפקייק מדוג פיט. אני פוחדת לטעום את זה. זה לא נראה מעניין. אני מקווה שזה לא רעיל. אפשר לחכות ממנו הכל. זה מגעיל, אי אפשר לאכול את זה. למה אתה צוחק אליי כל הזמן? סוזי, עשית משהו יוצא דופן. אף פעם בחיים לא ראיתי קאפקייקים כל כך יפים. אדם, אני מקווה שהוא מקסים. כן, נכון, זה פשוט טעים מאוד. אני לא יכולה לעצור. אני רוצה לאכול הכל בבת אחת. זה כל כך טעים. זה מה שאני רציתי. סוזי, זה מדהים. מזל טוב. טוב, טוב שאני בישלתי ממתקים כל החיים. זה לא הוגן, הייתי צריך לנצח.